מבקש לתת את השיחה. לעילוי נשמת שבעת הקדושים שנהרגו בפיגוע הטרור הנורא בנווה יעקב. היום יוצאת משלחת מהישיבה לנחם את המשפחות יחד עם הרב בן יעקב ואני. קורה דבר כזה, מה שקרה בעיר דוד, מה שקרה אתמול, צומת תפוח, חייב את כולנו ללימוד תורה יותר, לתפילה, להוספת בקשה בשמע כולנו, שהקדוש ברוך הוא די לכל צרותינו, שלא יהיה אחד שלא יוסיף את התפילה הזאת. אנחנו נראה היום במדרש שכל קריאת ים סוף הייתה כי בני ישראל לא התפללו מספיק. אחרי שהם יצאו ממצרים, חשבו שהם הגיעו למנוחה ונחלה. הקדוש ברוך הוא מביא עוד פעם מקריאת ים סוף כדי שהם יתפללו. נגיע לזה בהמשך. לרפואתו של הקצין שידרדר מצבו, מאיר דוד, וכל הפצועים שם של אתמול. שבוע פגשתי אדם שלמד בישיבה, סיפר לי את הסיפור הבא. הוא היה לפני חודש עם אבא שלו בבית חולים, ליל שבת. אבא שלו ביקש אחרי הארוחה ללמוד עם הבן חברותה. לא היה אור בחדר, רק אור קטן. הבן פתח את החומש ללמוד עם האבא פרשת שבוע חברותה, עם האבא החולה. כל מה שהוא יכל לראות זה רק את הפסוקים. את המפרשים שהם אותיות קטנות יותר, רש"י וכולי, הוא לא יכל לקרוא בגלל שלא היה אור. אז הרגע הראשון הוא אמר, רגע, מה אני אעשה? אין שום מפרש. ואז הוא אמר, למדתי פה בישיבת שלבים, שקודם כל שואלים שאלות. אז הוא התחיל לשאול שאלות, וניסה לענות לעצמו תשובות. הוא אומר, תדע לך שזה היה הסדר הכי חשוב שהיה לי עם אבא שלי. בלי שום מפרש. אבל אני שאלתי שאלות על כל מיני פסוקים, ולבד חשבנו על תירוצים. הוא אומר, זה היה לימוד מתוק ביותר ועמוק ביותר. ואני רוצה רבותיי להעביר את זה כמסר ראשון. אנחנו לפעמים רצים למפרשים לפני שאנחנו חווים את הקושי. ולא שואלים מספיק, ולא אקטיביים מספיק. אנחנו צריכים לקרוא את הפסוקים, לשאול שאלות. לא לרוץ ישר למפרשים, ולא רשוי לרוץ פירושים. אלא לראות קושי, להתמודד איתו. לנסות לענות לבד. הפרשה שלנו זועקת. זועקת. שאלה ראשונה, למה בכלל צריך את קריאת ים סוף? למה הקדוש ברוך הוא הביא את זה? מה היה חסר לעם ישראל אם לא היה קריאת ים סוף? הרי זה הכל תכנון מבורא עולם. כבר רואים את יד גדולותו של השם בעשרת המכות. רואים שעם ישראל נבחר. הכל כבר ידוע. כל העולם יודע את זה כבר. אתה בעצם מתחדש בקריאת ים סוף שלא היה קודם. למה הקדוש ברוך הוא הביא את זה? מה קורה אם הסיפור היה נגמר ביציאת מצרים? אין דבר שהקדוש ברוך הוא לא מביא בשביל איזשהו מסר, איזשהו לימוד, להנחיל לעם ישראל ערך. מה הערך של קריאת ים סוף שלא נמצא ביציאת מצרים? מי שלא שואל את השאלה הזאת, לא קרא את הפרשה. לא קרא את הפרשה. לא יכול להיות שהשבת אתם תלכו הביתה ולא תשאלו את השאלה הזאת בשולחן שבת. ואל תרוצו לתשובות, תשמעו. אל תרוץ. מי רוצה לענות לי על זה? למה הקדוש ברוך הוא הביא קריאת ים סוף? סליחה? למה צריך עוד נס? ברור כל כך הרבה.
מכב. זה מכב. מכב בכורות זה מכב? אז גם זה מכב. שם נתו הבכורות, פעם מתוכן מצרים. למה זה לא מכב? זה מכב אחד. כן. שם אמר שהמכות, עם ישראל היו חושבים שהמכות הן רק כתשלום. כאילו, הקדוש ברוך הוא התחייב שעם ישראל יצאו ממצרים, אז זה חלק מהתהליך היציאה. אבל עכשיו כבר אמרנו שזה בכורות ברגע הזה בהתחלה. לא צריך את כל האחרית. לא, אבל הוא כבר הוציא אותנו חלק מתהליך היציאה, כדי שעם ישראל יצאו באמת מעבדות החירות, הם היו צריכים לעבור את כל תהליך המכות גם, לראות את המכות, והם יצאו, אבל עכשיו לראות את קריאת ים סוף, זה להראות את הבונוס, כאילו, את האהבה של הקדוש ברוך הוא כלפי עם ישראל, בלי המחויבות של המכות. בן, סלב, זה לא מראה את אהבת השם, עמוד אש, עמוד ענן, לא מראה את אהבת השם. אתה מדבר בהמשך על עמוד אש, הקדוש ברוך הוא מאיר להם. זה לא אהבת השם? איך הוא מתראה? צמנתך לא בלתה מעליך, 40 שנה עם אותה חולצה. ענה, לא קורה לה כלום, אחרי 40 שנה כמו חדשה. זה לא ניסים, זה לא מראה את אהבת השם. עכשיו דווקא יקרת ים סוף. אני רוצה לאחת, כן. אפשר להגיד שהמכות היו כדי להראות לעם ישראל שנגד האויבים שלהם השם נלחם, אבל יציאת מצרים זה משהו אקטיבי למען עם ישראל, לא רק נגד האויבים. לא הבנתי. מכות מצרים זה היה גם להעניש את המצרים גם. ולא רק ל... פה זה להעניש את המצרים. כן, אבל פה זה גם אקטיבית בשביל עם ישראל ספציפית. כל המכות זה בשביל אקטיבי לעם ישראל. בגלל שלא קורה כלום. כל המכות רואים את ההבדל בין עם ישראל למצרים. אבל לא היה משהו ש... כן, היה הבדל, אבל להם היה ולהם לא היה. פה יש עכשיו גם לעם ישראל קידום. עם ישראל לא צריך את זה. זה רק בשביל המצרים. עם ישראל לא צריך לפתחו לו את הים. כן. למדנו עם הרב בטט אתמול שכל המכות שהיו עד כאילו למציאת מצרים, מציאת ארצות, אז זה היה בתוך ארץ מצרים. בזמן הזה עם ישראל לא יכל להסתכל, להתבונן בניסים האלה, לא הבין בעצם את הגודל, את היד החזקה, רק אחרי קריאת ים סוף, יאמין בהשם ומשה עבדו. אני אגיד משהו דומה, קצת אחרת, אבל דומה. כשהם מגיעים לים הם בעצם, ומצרים רוצים אחריהם הם באיזושהי מצוקה, שהם לא יכירו. וזה שהם רואים שגם בסיטואציה כזאת, אז פתאום ישר הקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותם, זה מוסיף בחינה. אני מקבל, אני אלך בכיוון אחר. שאלה אחרת? כן. גם בלי שזה הם כבר יצאו ממצרים, זה גם מראה... שמה? זה גם מראה, בלי שהם כבר יצאו ממצרים, זה מראה איזשהו... המשכיות, שהוא לא רק לקח עם ישראל, מדי שהוא רוצה לראות לאומות בעולם, יש לי יד חזקה ופועל בעולם. אני לקחתי את בני ישראל, ועכשיו אתם כבר לא במצרים, אני ממשיך להשגיח עליך. אבל יש עמוד אש, עמוד ענן, מן, סלב, סמנתך לא בלטה, כל זה מראה את המשך ההשגחה. אף אחד לא חושב שהשם לא משגיח במצרים, במדבר. שאלה שנייה. למה אומרים שירה אחרי קריאת ים סוף ולא אומרים שירה אחרי יציאת מצרים? לכאורה, היה הרבה יותר מתבקש שיגידו שירה אחרי יציאת מצרים. עבדים היינו, שירו! עכשיו אנחנו יוצאים ממצרים! איזה שמחה אדירה! בני חורין! למה שרים לא שרים? למה שרים רק בקריאת ים סוף? הרי לא ידעו שיהיה קריאת ים סוף. אז הם לא אמרו, טוב, נחכה עד שיהיה עוד שירה, עוד נס, ואז נגיד שירה. הם לא ידעו. אז בעצם השאלה היא למה כשהם יצאו ממצרים הם לא שרים. אבל זה עוד יותר מתחדל כשהם שרים אחר כך. אז אם שרים אחר כך, למה לא שרו כאן? כן. אבל הם לא ידעו שיהיה קריאת ים סוף, מבחינתם זה כבר גאולה. הם לא ידעו שפה הוא הולך לרדוף אחר. אבל זה הוא אמר זה, אבל היה ברור לעם ישראל שלא. אף אחד לא חושב שהם יוצאים לשלושה ימים. היה ברור שהם משתחררים לגמרי. המצרים, לא אומר שגם סיכוי שם
ההמשך, זה משהו אחר, שאם הם יחזרו לקראת מצרים, הם יוכלו להיכנס. לא, אבל כשהם יצאו הם לא חשבו שירדפו אחר. כשהם יצאו הם לא חשבו שירדפו, ואחר כך ברור התחרט. אני רוצה ללכת בשני מהלכים, בעיקר במהלך של השפת אמת. וכמובן שהשאלה היא לא רק על העבר, אלא מה זה מלמד אותנו. מה עבודת השם שהיא צריכה להשתנות אחרי הפרשה הזו? זו הרי השאלה המרכזית. מה עבודת השם שלי צריכה להשתנות? השפת אמת מבסס את הדברים על המדרש שמות רב. מדרש אומר, הקורא קריאת שמע צריך להזכיר קריאת ים סוף ומכת בכורות באמת ויציב. לא הזכיר, הם מחזירים אותו. ומה בין יציאת מצרים לקריאת ים סוף? כן, אבל אם לא הזכיר יציאת מצרים, מחזירים אותו. אז אם הוא לא הזכיר יציאת מצרים, מחזירים אותו. אם הוא לא הזכיר קריאת ים סוף, לא מחזירים אותו. למה? אומר המדרש שיציאת מצרים הייתה קשה. קשה הכוונה הזאת לקדוש ברוך הוא היה כאילו כביכול יותר קשה. שנאמר, הוא הניסה אלוקים לבוא ולקחת להם גוי מתחת גוי. עם ישראל היה במצרים במ"ט שערי טומאה. כי הטעם שלו היה במקום אחר. אומר השפת אמת, יש לפרש טעם העניין. שיציאת מצרים היה נס שלא בהדרגה, לא היה מגיע להם, כמה דקות בו שם, לא היה מגיע להם בכלל. זה היה נס של חסד. הם לא היו רואים לנס ביציאת מצרים. לקחת גוי מתחת גוי, כי הוא בא במאי אמו. הם היו במ"ט שערי טומאה, והם לא זכאים לדבר. וזה ניתן להם כמתנת חינם, כזכות אבות, כהבטחה לאברהם, אבל הם לא זכאים לזה. כשאתה מקבל משהו שאתה לא זכאי לו, זה לא שלך. אתה לא עמדת, לא עבדת, לא קנית את זה. אז זה לא שלך. לארגן הרגשת החירות הזאת, הרגשת הגאולה הזאת, הייתה רק לשעה. אבל רצה השם יתברך שישאר גאולה הזו בעצמות ישראל. קודם כל הוא רוצה שהם יקנו גאולה. לכן הוא רוצה שהם יתפסו למים. שהם יהיו אקטיביים, שהם יקנו על קריאת ים סוף, שקריאת ים סוף לא תהיה בחסד. הם כבר לא נמצאים במפתק שערי טומאה, הם כבר מאמינים בהשם, הם כבר עם, וכעם הם צריכים לקנות את הדבר. עד איפה זה מגיע? אומר המשך חוכמה. מה תצעק עליי? דבר בני ישראל וישראל. במדבר, ובמצרים, כל בני ישראל הלכו אחרי משה. כצום בבקעה אחר הרועה, אבל בים ציווה הקדוש ברוך הוא לנושא שהוא יהיה אחרון, והם יהיו הראשונים, שישא אחרי העם, והם בבנותם ילכו בתוך הים. ובזכות הנסיעה הזו, בזה שהם ראשונים, אז יבכה להם הים. לכן כתוב, וישא מלאך האלוקים הולך לפני מחנה ישראל, וילך מאחוריהם. מלאך אלוקים הכוונה למשה רבינו. לכן בזכות שהלכו לים, ומשה אחריהם נבקע הים. ולכן קפץ נחשון בן עמינדב ושבטו אחריו לתוך גלי הים. אתה יודע מה ההבדל בין עשרת המכות לבין קריאת ים סוף? אתה יודע למה היה צריך את קריאת ים סוף? אתה יודע למה הייתה שירה בקריאת ים סוף? כי ביציאת מצרים זה חסד. זה לא מגיע להם. הם לא ברמה הרוחנית לקבל נס כזה. בקריאת ים סוף הם קונים את זה לבד. זה מגיע אליהם בדין.
קופצים למים, הם הולכים ראשונים, משה רבנו הולך אחרון. אומר השפת המת, לכן הם צעקו. מה זה גם לצעוק? ראיתם שהשם כל כך איתכם, ראיתם שהשם דואג לכם, אז מה אתם צועקים? אומר השפת אמת, כי זה שהשם דאג לנו זה כשהיינו פסיביים. כשהיינו במיטת שערי טומאה, כשקיבלנו דברים בתור מתנה. אבל עכשיו אנחנו צריכים לעשות את זה, אז הם צועקים כדי שנצליח. כי הם יודעים שעכשיו זה בדין, עכשיו זה לא בחסד. אז יש פה מסר עצום בשפת אמת. ולכן הוא אומר שפרעה לא הושמד בפעם הראשונה במצרים. כי כשאתה מקבל משהו בחסד, אז זה לא נגמר. זה רק לשעה. בערב שזה יהיה בדין, אז כל אחרי מצרים מת. יש פה רבותיי יסוד עצום. ההבדל בין לקבל מתנות לבין לפעול, לעשות, לקנות את זה, לעמוד, להבין שאני צריך לקנות את הדבר. אני צריך לקנות את הדבר. זה אומר שצריך יצירותיות, זה אומר שצריך התחדשות, זה אומר שצריך עמל בכל דבר. בלימוד, במידות, בתפילה, בירת שמיים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מיליון מתנות, אבל אם לא נשתמש במתנות האלו, לא נקנה אותן. והן יהפכו להיות לא שלנו. רק אם נשתמש בהן, הן יהפכו להיות שלנו. רק אם נעמול בהן. ממילא גם הייתה שירה. כי כשאתה מרגיש שאתה עשית את זה, אז יוצר אצלך שמחה. לכן קריאת ים סוף הייתה שמחה. כי אתה עשית את זה. כי זה בדין. רק שמשהו שלך נהיה שלך, אז אתה שמח איתו. ביציאת מצרים הם כאילו הרגישו, זה לא מגיע לנו. זה לא שלנו. זה אברהם אבינו, זה לא אנחנו. ברגע שזה לא שלך, אתה לא אומר שירה. לכן אני חושב שהמהלך של השפת אמת עונה על שתי השאלות. על מה היה צריך את זה? כדי שהגאולה תישאר לעולם. ההרגשה הזאת של גאולה, ההרגשה הזאת של ממלכת כהנים וגוי קדוש. המהר"ל שואל, אבל היו גלויות אחר כך, מה כל כך מתפעלים מיציאת מצרים? היו גלויות אחר כך. הוא אומר, כל הגלויות שהיו אחרי זה, זה שעם ישראל עמד בהם, זה רק בזכות קריאת ים סוף. בזכות זה שאז הם הרגישו שהם קונים גאולה, הגם שהיה אחר כך שיעבוד, אבל הם זכו שבתוך השיעבוד הזה יש גאולה. אני מאוד חוויתי את הדברים האלה של המהר"ל, ושנים רבות שליוויתי תלמידי בני חוץ לארץ לפולין. אתה נמצא בבירקנאו, אתה נמצא במידניק, ואתה פתאום שומע שאלות הלכתיות שאנשים שואלים שעה. לא מזמן דיברנו שבבירקנאו מחלקים חמץ בפסח, חייבים לאכול את זה משום פיקוח נפש, ומתחיל דיון הלכתי אם לאכול את זה מיד או שעדיף לחכות כדי שזה לא יהיה בזמן הסדר, אבל אני אעבור על בעל יראה בעל עם הזה. ואם כשאני אוכל את זה מיד, אני מקיים תשביטו או לא מקיים תשביטו? שני הרב סין היודר, זכר צדיק לברכה, ועוד אחד מדיינים על זה, בבירקנאו, שיכול להיות שעוד 5 דקות אמיתיים. ומי שקורא את הספרים, את השוטים של השואה, עומד מתפעל. נוסעים ברכבת בבירקנאו ודנים אם אפשר להוציא את הצרכים החוצה, אם לא עוברים על הוצאה בשבת. זה בזכות קריאת ים סוף. זה בזכות זה שגם כשאתה נמצא במיצר, מן המיצר קראת יה. יש לך את ההרגשה של גאולה גם במיצר. כך אומר המהר"ל. וזה כי עם ישראל קנה את הגאולה. אם לא היה קריאת ים סוף, אז הכל היה מתבטל. היו יוצאים לגלות נוספת, הכל היה מתבטל. כי הכל רק לשעה, לא לנצח. פה מהלך מאוד מאוד עמוק של השפת אמת והמשך אוכל. מאוד עמוק.
כשזה לא שלך. כמה זה אומר על הישיבה? לא הרב עושה את השיעור, התלמידים עושים את השיעור. כל אחד צריך להיכנס לשיעור כשיש לו מיני שיעור. לא להגיד, טוב, אם אתה אומר מקומות ככה בערך, יבוא הרב, יסביר לי. לא, לא על זה מדובר. לא על זה מדובר. אתה צריך ליצור, לחדש, לשאול. לשאול רב, בשאלות שמטרידות אותך. לא, לא נשאר אדיש, לא נשאר פסיבי. זה מהלך מספר אחד. ניסים, רצית לשאול ונעבור למהלך מספר שתיים. אבל הרב, אנחנו רואים שגם ביציאת מצרים עצמה היה הרבה רצון מהקדוש ברוך הוא שגם עם ישראל יהיה שותף ויעשה ויפעל. ביקש מהם לעשות פסח, למול את עצמה. זה כבר בסוף. אבל זה לא מה שגרם לגאולה. אחרי שהייתה גאולה הוא רוצה שהם ירגישו את זה. אבל זה לא הביא את הגאולה. אבל זה חלק ממה שהביא. לא, הגאולה כבר הייתה. זה לא היה בדין להביא את הגאולה. אבל בקריאת ים סוף, אם הם לא היו קופצים למים, הים לא נפתח. זה מה שהביא את הגאולה. זה משהו אחר לגמרי. המהלך השני, לפעמים אנחנו לא יוזמים, ולא עושים, ולא אקטיביים, כי אנחנו לא מספיק מאמינים בעצמנו. הצדיק הצדיק כותב, כשם שצריך אדם להאמין בהשם יתברך, כך צריך להאמין בעצמו. שימו לב למשפט. כשם שצריך להאמין בהשם יתברך, כך צריך להאמין בעצמו. לקדוש ברוך הוא יש עסק עמו. ואיננו פועל בטל, אתה לא פועל בטל, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך. צריך להאמין שנפשו ממקור החיים יתברך, והשם יתענג, השם יתברך מתענג בך, משתעשע בך. הוא אומר, זה הכוונה, ביאמינו בהשם. מה, הם לא האמינו בהשם קודם? לא הם יאמינו בהשם. אלא הם האמינו שעכשיו, השם, שיש להם חשיבות והשם רוצה אותך. הם פתאום ראו את אהבת השם הגדולה הזאת. אז האמינו שהשם, יש לי ערך, השם רוצה אותי. עכשיו שלפעמים אנחנו מהנקודה הזאת מתעלמים. כל אחד שיושב פה, השם רוצה אותו ואוהב אותו. ואפשר להשתעשע איתו. וזה גרור כבר צריך להביא לנו הרבה שמחה והרבה אחריות והרבה יוזמה והרבה עשייה. לא הבנתי מה ההבדל בין הנס במצרים לבין ה... שבנס מצרים הם היו פסיביים והם לא היו רואים לדבר. הם היו במנתת שערי תומה. וזה לא נבע, היציאה לא נבעה בזכותם. קריאת ים סוף נבע בזכותם. אם הם לא היו קופצים למים זה לא היה קורה. זה ההבדל. האם זה נובע בגללי או שאני מקבל את זה בתור מתנת חסד? יציאת מצרים הייתה מתנת חסד, קריאת ים סוף, זה נבע בזכות, לא בחסד, בבדין, קפוץ עם ישראל קפץ, עם ישראל בטח בהשם, עם ישראל עשה, בזכות זה הוא קיבל את זה. לפי המהלך השני, אבל... לא, בכל זה מהלך אחד. המהלך השני של השמות רבה. אומר השמות רבה, ולמה עשה הקדוש ברוך הוא להם כך? למה באמת היה קריאת ים סוף? הנה השאלה שלנו. אומר השמות רבה אל השיה, הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם. תשמעו טוב. מתאווה לתפילתם. הם יצאו ממצרים. כן? זעקו אל השם במצרים. ברגע שהם יצאו, הם הרגישו זהו, אנחנו לא רוצים להתפלל על השם. יש לנו כבר, אנחנו כבר בני חורים. אז הם לא הרגישו צריך להתפלל! אז הקדוש ברוך הוא יחזיר להם צרה, כי הוא רצה את התפילה שלהם.
הם לא הבינו מה זה תפילת הודיה. ושם תפילה הייתה רק תפילה מצרה. אבל ברגע שהם יצאו ממצרים והם הפסיקו להתפלל, אדם שמפסיק להתפלל, מפסיק לו קשר עם בורא עולם. ולא ידעו להעריך את היום יום. להעריך כל יום במדבר. להבין אותו. זה לכן כתוב על המן. למען נסותיכם. זה היה ניסיון. נגיע לזה בהמשך אם יהיה זמן. מה המן הניסיון במן? הניסיון במן היה להודות על המן. יש לך הכל. יש לך כל התמים שאתה רוצה. אתה לא צריך לתרוח. יש לך כל מה שצריך. רק תודה. רק תודה. ולמה זה בא להם בתור ניסיון? כי הם לא הודו. אז הדרך היחידה לקבל מהם תפילה הייתה אוצרה. הקדוש ברוך הוא מתאבד את תפילתם. הם לא מודים. אז צריך לעשות אוצרה כדי שהם יתפללו. זה ההסבר מספר 2. אני מרגיש שהרבה דברים אנחנו לוקחים כמובן מאליהם. לא מספיק מודים עליהם, לא מספיק מעריכים אותם. מה שמובן אנחנו לוקחים כמובן, מה שפתאום כשחסר משהו, אז אנחנו מבינים. לכן ברגע שהם יוצאים ממצרים אין התחדשות, אין תפילה, אין כלום. 3 ימים הולכים במדבר ואין מים, אין מים, הכוונה שאין התחדשות. פתאום יש ירידת נתח. לכן הקדוש ברוך הוא עושה נס נוסף. שלא יהיה דבר כזה. להבין שאני צריך להיות תמידי דבוק בהשם, תמידי להתפלל. לא רק שיש צרה, להתפלל מתוך הודיה, להתפלל מתוך קשר. להתפלל מתוך הערכה, מתוך הבנה, שכל הזמן השם מחיה אותי. משה רבינו מתקן 3 ימים, שלא יהיה קריאת התורה בלי 3 ימים. כדי שיהיה כל הזמן הרגשה של התחדשות. אנחנו מדברים על יוזמה, על עשייה, על להיות אקטיבי. להיות אקטיבי זה חלק מזה, זה התחדשות. אדם שמרגיש שהזמן כבר נכנס לאיזשהו שגרה, שישנה משהו. שייצור איזו התחדשות חדשה בתוך הדבר הזה. הרב ליבר דיבר על זה בקידוש בשבת. כן. מה זה אומר את הקדוש ברוך הוא מתאבל אצלנו? שבא? מה זה אומר את הקדוש ברוך הוא רוצה להתפלל? למה הקדוש ברוך הוא רוצה להתפלל? מה זה אומר? מה הכוונה? מה זה אומר? מה זה אומר את הקדוש ברוך הוא רוצה להתפלל? בשבילך, לא בשבילך. הקדוש ברוך הוא מתאבל את תפילתם של אנשים. בגלל שהתפילה מרוממת אותך. הוא דואג לך. אז לכן הוא רוצה שתתפלל. לא שהוא צריך את התפילה שלך, הוא לא צריך כלום. הוא שלם. אבל אתה בלי תפילה לא שלם. אז הוא רוצה שתתפלל. לכן הוא הביא עוד צרה, כדי שהם יהיו שלמים יותר. כדי שהם יהיו קשורים אליו. בשבילך, לא בשבילו. אז אני היום מדבר בשיחה בעצם על 2 מישורים. מישור אחד, זה המישור של אקטיביות. כל מה שיש לי, הקדוש ברוך הוא נתן המון מתנות, אבל אם אני לא אקנה אותם, הם לא יישארו שלי. הם לא יישארו שלי. ונקודה מספר 1. נקודה מספר 2. הצורך בדביקות בהשם תמידית. לא רק שאני נמצא בצער. אלא כל הזמן להאמין שהשם דואג לי, וכל הזמן לרצות להידבק אליו, כי זה משלים אותי, זה מרומם אותי, זה הופך אותי לאדם גדול. הגמרא מספרת סיפור נאנרוס. אומרת הגמרא את הסיפור הבא. אונקלוס התגייר. בא הקיסר ושלח גדוד חיילים להביא אותו אליו. הוא רוצה לשכנע אותו לחזור במאגרות.
הגדוד חיילי מגיע לאונקלוס, אונקלוס לומד אתם דברי תורה, וכל הגדוד הזה מתגייר גם כן. לא חוזר בכלל לקיסר. קיסר רואה שכל הגדוד לא חזר, לוקח גדוד נוסף, שולח את זה לאונקלוס, אומר לו, תשמע, אומר לגדוד הזה, אסור לכם לדבר איתו שום דברי תורה. אני מלמד לכם עכשיו את הגמרא בעבודה זרה י"ד. אל תדברו איתו שום דברי תורה, הוא פחד שעוד פעם גם אלה יתגרם. טוב, מגיע הגדוד השני, אומר לאונקלוס, אסור לי לדבר איתכם שום דברי תורה. אומר אונקלוס, אין בעיה. אני אשאל אתכם שאלה, ידע כללי, לא קשור בכלל דברי תורה. תגידו לי, האפיפיור ברומא, המלך ברומא, אם לא יהיה לכם חשמל, הוא יבוא אליכם הביתה עם פנס, יעיר לכם? וואלה, צחקו עליו. המלך יבוא להעיר לנו? אנחנו צריכים להעיר לו. מה פתאום שהוא יעיר לנו? אומר להם אונקלוס, אבל תראו את בורא עולם. הוא מעיר לבני ישראל. שולח להם עמוד אש למדבר. שמעו את זה, כל הגדוד התגייר. מה כתוב פה? אמר להם, זה רק ידע כללי, זה לא דברי תורה. כל הגדוד התגייר, הגדוד השני. מה הפשט? מה הפשט? אני מבקש להביא שלושה פשטים וזה נסיים. מה הוא בעצם אמר להם אונקלוס? המהר"ל חבר'ה אומר משהו מדהים. אומר המהר"ל, אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא מאיר לבני ישראל? כי הם שליחים שלו. הוא צריך אותם כביכול. הם מפרסמים את שם השם בעולם. אבל ברור שאם הוא שליח שלי, אז אני אעיר לו. אז הוא בעצם אמר לגדוד הזה, מה הייעוד שלכם? מה התפקיד שלכם בעולם? שמעתם חיים. אבל בני ישראל חיים בשביל מטרה. בשביל לקדש שם שמיים. הם חיים בשביל מטרה, בשביל לקדש שם שמיים, לכן השם העיר להם, כי הם שליחים של הקדוש ברוך הוא. ברגע שהם שמעו שיש חיים מגמתיים, יש חיים עם תוכן, יש חיים עם מהות, הם ידעו, כעד אז הם הרגישו ריקנות גדולה. הם הרגישו ריקנות גדולה, אז ממילא הם מתמלא. אנחנו מדברים על התחדשות, על אקטיביות. אתמול נשאלתי, איך לוקחים את הבית מדרש, מחברים על זה לחיים? אם האדם מרגיש 24 שעות שהוא שגריר השם, והשם העיר לו, כי הוא שגריר השם, והוא עושה בעצם, הוא מפרסם את שם השם בעולם. אז כל הזמן תהיה לו אחריות, כל הזמן תהיה לו התחדשות, כל הזמן תהיה לו שמחה. כי אין רגע שאין לו תפקיד. אין רגע. אני נמצא באוטובוס, יש לי תפקיד, אני נמצא במונית, יש לי תפקיד, אני נמצא פה, יש לי תפקיד, פה יש לי תפקיד. כל מה יש לו תפקיד. תשאלו שגרירים של מדינות, הם הכי מאושרים בעולם, כי הם כל דקה מרגישים שהם עושים משהו. יש להם חיים מגמתיים, חיים עם תפקיד. אנחנו צריכים להרגיש שאנחנו שגרירים. אז אין דבר כזה שאין לך יוזמה, כי אתה שגריר, יש לך אחריות, ואתה מרגיש גם התחדשות כל רגע, כי כל רגע אתה במצב אחר, ושם אתה צריך לפרסם את שם השם בעולם. הרי מה שאונקלוס אמר, אתם חיים חיים ריקנים. חיים בלי שליחות. אני חיים חיים עם שליחות, לכן התגיירתי. שמעו את זה, התגיירו כולם. ממילא זה גם הפשט שאהבה מקלקלת את העמידה. אבא מאיר לבנו. הקדוש ברוך הוא אבא שלנו. כן? זה הסבר המשך, אבל קצת שונה. הוא אבא שלנו. הוא אוהב אותה. הוא רוצה את תפילתנו. הוא רוצה שאנחנו נהיה שלמים. בשביל זה הוא ברא עולם, בשבילנו. עד ככה הוא אוהב אותנו. הם הרגישו כזו אהבה, עם ישראל מרגיש כזו אהבה להשם, אז הם התגיירו. אני חושב, רבותיי, שהסיפור הזה והמסר של קריאת ים סוף צריך להביא לנו ממש כוחות חדשים. אני חייב להגיד שלי זה נותן כוחות חדשים. כוחות חדשים של התחדשות.
כוחות חדשים של רענון, כוחות חדשים של לקחת את הבית מדרש ולחבר אותו לחיים. כי אני שגריר השם כל דקה בדקה. אתם יוצאים השבת לשבת חופשית. אתם ממש, תפקידכם, בשנייה שאתם יוצאים פה, אתם, כמובן גם פה, אבל נדבר עכשיו על היציאה, אתם נציגי הקדוש ברוך הוא. בכל! בכיבוד הורים, במידות, בהתייחסות לאחים, אחיות, למשפחה, תרימו טלפון לאיזה דוד מבוגר, הכל! אדם שמרגיש כך הוא כל הזמן בהתחדשות. כל הזמן! וביוזמה, ובעשייה, בתוך הבית מדרש ומחוץ לבית מדרש. ולחבר את הבית מדרש לחיים. כשאנחנו יוצאים החוצה לא להרגיש שאני חופש, הפוך, יש לי עכשיו תפקיד ענק. טוב שאני יוצא, אבל יש לי תפקיד ענק. יהיה לי רצון שנצליח בכל הדבר הגדול הזה. רענון, התחדשות, שמחה. שירה, איזה זכות יש לנו להיות שליחי השם. כל העולם כולו חוץ מעם ישראל אין לו את הזכות הזו, גם אם הוא רוצה. איזה זכות, כמה שירה, כמה התלהבות, צריך להיות לנו מהדבר הזה.